כל הבעיות הנפשיות שיש לאדם, שיכול להיות לאדם, זה הכל איזה מין חורבן פנימי בתוך הנפש של הבן אדם. זה הכל בגלל שהוא לא מנצל נכון את כוח הבחירה שיש לו. עם הכוח של הבחירה החופשית שיש לכל יהודי, יכול לתקן את כל התופעות השליליות שיש לו, ובכלל לתקן את כל היחסים הלא תקינים שיש. כשלומדים קבלה וחסידות, לומדים על עולמות שונים. חוץ מהעולם שלנו יש הרבה עולמות. בדרך כלל מדברים על 4 עולמות. יש עולם עליון שהוא נקרא אצילות, ששם המודעות היא אך ורק של מציאות השם, הבורא הטוב, שכולו טוב. ואין אני נפרד מהשם. אם יש כבר אני, אז אני זה חלק ממש מהשם. אבל יש עוד 3 עולמות למטה מהעולם העליון הזה, שנקראו בריאה, יצירה ועשייה, ששם מתחיל להתפתח מודעות עצמית נפרדת מהשם. ההפך של הטוב, הרע, הוא מתחיל מהעולם השני. שבעולם השני, עולם הבריאה, כתוב מיעוטו רע, רובו טוב, אבל יש מעט רע שם. בעולם היצירה זה חצי חצי, חצי טוב, חצי רע. בעולם העשייה, בעולם התחתון, שאנחנו בעולם העשייה הגשמית, זה כבר רוב רע ומיעוט טוב. ברוך השם יש קצת טוב, שזה מה שמחזיק אותו, בלי המיעוט טוב, אוי ואבוי, לא היה כלום. אבל יש כאן מיעוט טוב, אבל יש הרבה רע בעולם. מה זה הרבה רע? הרבה נפרדות, פילוג, הפך האחדות. זה הטבע של העולם התחתון. שבאותו מקום, שבסופו של דבר זה המקום אשר בחר השם לשכן שמו שם, במקום הזה התחתון, שלכתחילה הוא נפרד, והשם רוצה שדווקא פה תתגלה האחדות האמיתית. עכשיו נתחיל מהעולם הראשון מבין העולמות של השקר, שזה עולם הבריאה. כל התופעות הלא טובות זה הכל מצד חלק הרע שיש שם. מה החלק הרע בעולם הבריאה אצל הבן אדם? מה זה בכלל עולם הבריאה? עולם הבריאה זה עולם של שכל, של שכלים נבדלים, זה הביטוי של הרמב"ם. בכלל עולם של שכל. אז לעולם הבריאה נקרא לו עולם הדמיונות. יש עולם שהוא עולם אמיתי. דבר אמיתי הוא לא מדומה. הוא נכון, הוא ברור. ברגע שיורדים מהעולם האמיתי, ששם רואים וחווים את המציאות לאמיתתה, אז הבן אדם, הנפש, נכנסת לתוך דמיונות. לא שהכל מדומיין. יש שם עדיין רוב טוב, יכול להיות הרבה שכלים נכונים, אבל יש חלק, אחוז מסוים, שהוא באמת מדומיין, שהוא חי בדמיון. על שם החלק הרע, השקר של עולם הבריאה, זה עולם של דמיונות. מה לגבי העולם שבא אחריו? העולמות תמיד מדברים על סדר ההשתלשלות, שעולמות משתלשלים אחד מהשני. אז יש מצב בנפש שהוא אמת, וברגע שיורדים מהאמת הצרופה, אז כבר נכנס איזה חלק, אחוז מסוים של דמיון, דמיון שווא,
ביטוי שהאדמו"ר הזקן משתמש בספר התניא, שיש דמיונות שווא. מה קורה אחר כך, עוד לפני שמגיעים לעולם החרדות? בעולם היצירה, שהוא בין הבריאה לבין העשייה, כשמו כן הוא, זה עולם של יצרים. וכל יצר הוא מושך לכיוון אחר. ואפשר לכנות, כמו שנסביר את זה יותר, את עולם היצירה, החלק הרע שלו, שהוא חצי חצי, כמו שאמרנו, שזה עולם הסטיות, נקרא לו. יש סטיות באישיות. אז קודם יש לנו למעלה עולם האמת, יורדים מעולם האמת לעולם הדמיונות, מעולם הדמיונות יורדים לעולם הסטיות, ומעולם הסטיות בסוף מה שמגיעים זה עולם החרדות. אז אם כן צריך פה לתקן את כל הסדר ההשתלשלות הזה. אנחנו אוהבים לתת סימנים. מה יהיה פה הסימן מלמטה למעלה, למה שאמרנו הרגע? עולם חסד ייבנה. חרדות, סטיות, דמיונות. טוב לצחוק. הצדיק מבטל גזירות וגוזר גזירות, זה הכל עם הביטול במציאות שלו לרצון השם האמיתי. עכשיו, כמו ילד שמגלה את הרצון האמיתי של אבא שלו, יותר ממה שאבא אומר. זה עם ביטול במציאות. ולכן מצד אחד בכל ביתי נאמן הוא, שלא מגלה את הסודות של השם, אבל לא לחשוב שהוא לא עוסק בביטול גזירות. הוא מבטל גזירות מעם ישראל, ויחל משה, הוא מתפלל. הוא מבטל גזירות. השם אומר שאעשה אותך לגוי גדול, שאני אבטל חס ושלום כיליון שונאיהם של ישראל. משה רבנו לא מסכים בשום פנים ואופן. למה הוא לא מסכים? זו הדוגמה הכי קלאסית שהוא יודע שמה שהשם הרגע אמר הוא לא רוצה. אם יש דוגמה בתורה שהשם אומר משהו, וצריך להבין שהוא אומר את זה לפנים, שהוא לא רוצה משהו, שהשם לא רוצה מה שהוא אומר, זה הפסוק הזה. שהוא אומר שהוא יגמור עם השונאיהם של ישראל, אני אעשה אותך גוי גדול ועצום ממנו. ובהחלט הוא לא רוצה את זה, הוא רק מחכה שמשה רבנו עם הביטול במציאות שלו יבטל את הגזירה. וכך הוא עושה. הוא לא עושה את זה עם חותם בולט. הוא עושה את זה עם חותם שוקע.
לכן בשיעור הראשון, היות שזה חותם שוקע, זה לא מורגש בכלל. כאילו לא רואים את זה, זה הכל ידיעה. את מה שאמרנו לגבי משה רבנו זה לגבי כל אחד ואחד. את מה המשפט ששומעים את זה שהשם אומר לך משהו ואתה יודע שזה רק ניסיון ושמעת את זה מהשם, אבל השם כאן הוא משחק איתך. זה לגבי כל אחד ואחד. מה המשפט הזה? אעשה אותך לגוי גדול. עצום. זה הלחש, מי ששומע את הלחש הזה מהקודש ברוך הוא, אז הוא צריך לדעת שזה הקודש ברוך הוא משקר. זה הכלל הגדול של כל תורת הנפש. לחיים.